לא. שלום לכולם, ערב טוב, שמח לראות את כולכם כאן. אנחנו באקדמיה ללשון עברית חשבנו ואמרנו שאולי כדאי לעשות פעילות קצת הפוגה שיש לכולנו במתח, קצת להרגיע את המתח. אז אני אשתף מסך, אתם בבית שלכם יכולים לשנות את הגודל של המסך כראות עיניכם, זה בשליטה שלכם, אז שנייה דקה אני אעלה את המסך. אוקיי, אז אנחנו מתחילים. איך בעצם האקדמיה ללשון העברית הגתה את העניין הזה של לפתוח מדור שפת הסימן ישראל? מאיפה זה התחיל? זה התחיל לפני כמה שנים, שהיה בעצם רעיון לעשות מדור שפת הסימנים ישראלית בלבד, ובגלל שהממשלה נפלה אז והיה בלגן עם החוקים, לא התקדמו, אבל הרעיון לא ירד מהפרק. בסופו של דבר היה בחור בשם חילי טרופר שהיה שר התרבות, והוא בעצם הקים את המדור בנפרד, ואז, כלומר בדרך האקדמיה ללשון עברית, וזה התפתח יחד. ואיך בעצם ההחלטה הרשמית הזה? החלטת ממשלה מספר 591, ובעצם החלטת הממשלה, כמו שאתם רואים, יש פרסום, שימו לב, לתאריך ה-29 בנובמבר שנת 2020. זה מזכיר את כ"ט בנובמבר, כן? זה שמדינת ישראל הוקמה, אז בעצם זה אותו תאריך במקרה, תאריך סמלי במיוחד. אז מי אנחנו בעצם עובדים במדור שפת הסימנים הישראלית? אני יונתן, ואני ראש המדור לשפת הסימנים הישראלית, ואני לא עובד לבדי, אני עובד יחד עם עוד אדם, חבר יקר ששמו מאור, מאור בן זאב, ואנחנו עובדים בשיתוף פעולה עם יועץ בלשני מאוד מקצועי, עם המון ניסיון, בשם דורון לוי. ואנחנו גם משתפים פעולה בנוסף עם עוד גופים, כמו מעבדה לחקר שפת הסימנים שנמצאת בחיפה, או אוניברסיטת בר אילן, פיקוח שפת הסימנים, עוד כל מיני גופים נוספים. אנחנו במדור עושים כל מיני פרויקטים. המטרה שלנו הם שפת הסימנים, שהיא לא תיכחד, לשמור עליה, שהיא תישאר ולתעד אותה, לפתח, לקדם את השפה, לבנות את המבנה, את התוכן, וכמובן לקדם את כל העניין של הקליטה. אז אנשים חושבים ששפה היא תמיד קשורה לדיבור, לצליל, למילים, לצלילים. אבל האמת שזה לא נכון, השפה הזאת. שפה, יש שני סוגים של שפות. יש את עניין השפות הדבורות, ושפות מסומנות. הדבורה לעומת המסומנת. שתיהן זה שפות, כמובן. אנחנו בסדנה היום, יחדיו, אנחנו נשבור כמה מיתוסים. כל מיני אמונות שקיימות לגבי שפת הסימנים. והמטרה שלנו היום בעצם לקחת את כל המיתוסים האלה ולשבור אותם אחת אחת. אז בישראל יש כמה שפות. שפה העברית הדבורה ושפת הסימנים ישראלית. הרבה אנשים בעולם חושבים ששפת הסימנים היא שפה בינלאומית. האם כך? אתם יכולים לראות פה שתי מדינות, את מדינת ישראל מימין, ושמדברים בעברית, אבל בצרפת השם של השפה זה שפת הסימנים הצרפתית. כמו שאתם רואים מדינות שונות, עכשיו אנחנו רואים מדינות עם שפה דבורה דומה, למשל בגרמניה מדברים גרמנית, וגם באוסטריה יש דוברי גרמנית, אבל השפות סימנים במדינות האלה שונות לחלוטין, שפת סימנים גרמנית ושפת סימנים אוסטרית, לא אומרים שפת סימנים גרמנית לשתיהן, שפות שונות לחלוטין. גם השם של השפה בכתיבה זה DS, DGS לעומת
OGS. זה שונה לגמרי. דוגמה נוספת, אפילו במדינות שהן דוברות אנגלית, שפות הסימנים הן שונות לחלוטין. שפת הסימנים האמריקאית, ASL, לעומת שפת הסימנים הבריטית, BSL, ושפת הסימנים האוסטרלית, AUSLAN. וגם בתוך מדינה אחת יכולות להיות מצבים של כמה שפות סימנים שונות. למשל, בשוויץ, בתוך שוויץ, יש שלוש שפות סימנים שונות. בגלל שבמדינה, בשוויץ יש הרבה מדינות שכונות, מדינות שכנות שיש המון שפות שונות שם. הירוק זה צרפתית, צרפתית שוויצרית, הכתום זה גרמנית שוויצרית, והכחול איטלקית שוויצרית. זאת אומרת שבמדינה אחת יש כמה שפות שונות. אז שפת הסימנים היא איננה שפה בינלאומית. אז זה המיתוס הראשון שאנחנו שוברים היום, סדנה. אפשר לקרוא לשפה הזו גם עברית מסומנת או שפת סימנים בעברית, ככה חושבים, אבל לא. ואני אספר לכם למה. אנחנו לא יכולים לקרוא לשפה שלנו שפה עברית מסומלת או שפה של עברית, בגלל שאנחנו רוצים להדגיש ששפת הסימנים הישראלית ושפה דבורה אלה שתי שפות שנפרדות אחת מהשנייה, לא קשורות אחת לשנייה. שפות עצמאיות לחלוטין. וגם להראות שעם העברית הדבורה שיש בישראל, יש עוד שפה נוספת בשם אחר. שהיא שפת הסימנים הישראלית. אנחנו מכנים את זה, לשפת הסימנים שלנו, שפת הסימנים הישראלית, ומדגישים הנושא הבא, הרבה מהאנשים שואלים, האם זה נכון שאדם אחד הוא זה שהמציא את כל הסימנים? הוא זה שישב וחשב ובנה את כל השפה השלמה. אז לא, גם זה לא נכון. גם בעברית הדבורה, האם אדם אחד הוא זה שהמציא? לא. אז איך בעצם השפה נוסדה? התהליך הוא היה מאוד ארוך, ואני אנסה לפשט ולקצר. קודם כל, האדם זקוק לחברה, הוא לא חי לבד בעולם. כשהוא פוגש אדם כמוהו, אז הוא מזדהה ומתחבר אליו, מתחברים אחד לשני, אז בעצם יש צורך ויש צמא לתקשורת, ובגלל הצורך לתקשורת הזה, יש את הרצון לתקשר, למשל רגשות, דברים, חוויות, כל מיני דברים, לתת פקודות, לשאול שאלות, לקבל תשובות אחרות, אז זה בעצם הצורך בתקשורת. כמובן, שפה זה משהו שמתפתח באופן טבעי, כשיש מפגש של אנשים שפוגשים כל פעם את הבן אדם, אז יש את הרצון לתקשר, ובגלל שהאדם נוצר הקשר הזה, אז כמובן זה משפיע ונוצרת השפה. אנחנו תמיד חושבים שהשפה מתפרצת מהשמיעה או מהדיבור, אבל שפה יכולה גם להתקיים מעין, מוויזואליות. אז בעצם יש את הערוצים השונים. לקיים, לפתח את השפה. השפה, הדרך אחת זה שמיעה ודיבור, והדרך השנייה זה ראייה וסימון. ספציפית, איך הוקמה שפת הסימנים בישראל? זה קצת ארוך בלספר, אבל אני אקצר. בישראל, לפני קום המדינה, לא היה מקום מסודר, מקום חינוכי של חרשים פה בישראל. משפחות שהיה להם כסף, היו שולחים את הילדים שלהם, את הילדים החרשים, ללמוד בגרמניה, בהונגריה, באירופה, מערבית. וכמובן שמשפחות יהודיות שחיו בגרמניה או בשאר המדינות בהונגריה, אז היו
שולחים את הילדים לבית ספר חרשים יהודי, בגלל שהמשפחות רצו לשמור על הזהות היהודית כמובן, שלחו לבית ספר חרשים יהודי, וספציפית בגרמניה, בעיר ברלין, היה בית ספר מאוד גדול וידוע של אנשים חרשים יהודים גרמנים, ולפני מלחמת העולם השנייה, הקבוצה הגדולה של אנשים החרשים הגרמנים, שהיא מאוד דומיננטית, עלתה לישראל, ובעצם הם הדור המוביל והחזק, והם אלה שהבולט בקהילת החרשים בישראל, ובגלל זה הם אלה שהביאו בעצם את שפת הסימנים הגרמנית, זה בעצם, זה הסימנים הגרמנים, וזה הפך להיות עם עברית. הסימן למשל כן, שאתם תסמנו איתי רגע, תראית. כן, זה הסימן כן. הסימן הזה הוא מגרמנית, משפת הסימנים הגרמנית. דוגמה אחרת, מעניין, זה הסימן מעניין, ככה, מעניין. אז מאיפה זה בא? זה גם בא משפת הסימן הגרמנית. זאת אומרת שעשו מחקר לפני כמה שנים וראו שכן, יש דמיון בסימנים של בערך 37% דמיון בסימנים בין שפת הסימנים הגרמנית לשפת הסימנים הישראלית. אז בעצם זו הסיבה האמיתית, ההשפעה של שפת הסימנים מבחוץ על שפת הסימנים הישראלית. חשוב גם להדגיש שאחרי שמדינת ישראל הוקמה, אז היו עוד חרשים ממדינות שונות, כמובן ממרוקו, מאלג'יריה, ממצרים, משאר מדינות אירופה שהגיעו לישראל, ובכור ההיתוך הזה שנוצר, אז כמובן זה היה תהליך ארוך, והוקמה שפת הסימנים הישראלית, שהיא כבר בעצם התרחקה והתנתקה מהמשפעות של סימנים אחרים, והפכה לשפה עצמאית. אז בעצם זה מיתוס נוסף שאנחנו שברנו היום. הרבה פעמים שואלים אותי, רגע, סימן זה אותו דבר, זה מילה, אבל התשובה היא קצת ארוכה. כן ולא. בגלל שצריך קצת להבין ששפת הסימנים זה ערוץ שונה מעברית ודיבור, אבל המאפיינים הבסיסיים הם דומים. מה זאת אומרת? כשאנחנו רואים מילה, אז אנחנו בעצם מבינים שבתוכן יש חלקים קטנים של זה. מי שזוכר שיעורי לשון בבית ספר מזמן, אז בתוך המילה יש ייצור, יש את התנועה, יש עברה, יש שורש, יש תבניות. לדוגמה, אפשר לראות בתמונה את השורש שקף, שזה בעצם שורש שהוספתי שם כל מיני משקלים, ובכל פעם שמשנים את המשקל, מוסיפים, הטיות, אז מקבלים משמעות אחרת, משמעות שונה. זה בעברית. אז איך בעצם זה נראה בשפת הסימנים? בשביל להבין איך בעצם סימן בנוי, צריך להבין מה יש בתוך הסימן עצמו. יש רכיבים ידניים ויש רכיבים לא ידניים. אנחנו נתחיל קודם עם הרכיבים הידניים. אוקיי, אז יש בסימן תצורת יד, מה זאת אומרת? למשל, אפשר לראות בתמונות, זה נקרא תצורת יד אחת. אפשר לבנות מזה כמה סימנים. למשל, אתם מוזמנים גם להצטרף אליי בסימן, שלא תשבו ורק תסתכלו אליי, אז קדימו תשתתפו. אנחנו קוראים לזה, לתבנית הזאת, שתיים, צמודה. שתיים, צמודה. זה השם של התבנית. יום שישי. הורים. נשבע. עכשיו תבנית אחרת. זאת התבנית. לקפוץ. עיר. תבנית אחרת. תבנית שתיים פתוחה. מתבייש. מתבייש. שתיים. אפשר. אי אפשר. אוקיי? אז זאת תצורת יד. עכשיו שימו לב, זה לא רק תצורת היד. אני מוסיף עוד שני רכיבים. שמה הם? בעניין המיקום. לדוגמה, המיקום הוא פה, על הלחי, יום שישי, נשבע, זה קרוב לפה, ואחר כך מתרחק מהפה קצת.
מתבייש. וכמובן התנועה. זאת אומרת, הסימן יש בו שלושה מרכיבים שיוצרים יחד. וכל שינוי קטן מקבל סימן אחר ומשמעות אחרת. אז עכשיו אני אתן לכם כמה דוגמאות של סימנים דומים, אבל שינוי קטן כבר משנה את המשמעות. נתחיל עם תצורת יד. למשל, לומר, לשאול, זה לומר וזה לשאול. אנחנו רואים שזה אותו מיקום, אותה תנועה מבפנים החוצה, אבל תבנית כף יד שונה. לומר, לשאול. Okay. עכשיו אני שם לב שאותו מקום, אבל התבנית היא אחרת והתנועה אחרת. רגע, סליחה. אותה תבנית, אבל המיקום הוא שונה. והתנועה דומה. למשל, לאכול, ללמוד. לאכול, ללמוד. אתם רואים? זו אותה צורת יד, אותה תנועה, אבל המיקום הוא שונה. לאכול או ללמוד. בסך הכל שינוי קטן, זה כבר סימן שונה לגמרי, עם משמעות שונה. עכשיו שימו לב לתנועה. אותה תבנית כף יד, אותו מיקום, אבל התנועה היא שונה. שלווה. זה הסימן לשלווה. וזה כואב. שלווה, כואב. שינוי קטן בתנועה, וקיבלנו כבר סימן אחר, משמעות אחרת. לפעמים ההבדלים הם מאוד מינוריים, מאוד קטנים. למשל, אפשר. אפשר, ויש. תראו את ההבדל. הבדל מאוד קטן. אפשר, יש. אפשר, יש. וכמו בשפה דבורה, שיש מילים שהן נשמעות מאוד דומות, כף, תף, צף, ממש מילים שנשמעות זה, משמעות אחרת, אז גם בשפת הסימנים זה אותו רעיון. ודרך אגב, זה אחת העובדות ששפת הסימנים היא שפה רשמית כמו שפה דבורה, כי יש לה מאפיינים והיא מתפתחת כשפה. עד עכשיו דיברנו על הרכיבים הידניים, עכשיו אנחנו עוברים לרכיבים הלא ידניים. הבעות פנים זה אחד מהם, יש עוד כמה אבל אני מתמקד כרגע בהבעות פנים. כשאתם מדברים, אז שומעים את האינטונציה שלכם, הנגנה. למשל, המילה כן בעברית, אפשר לומר אותה בכל מיני וריאציות ודרכים. להוסיף צבע לרגש, להוסיף תחושה, אווירה, לפי הקול ולפי הווליום עצמו. אז גם בשפת הסימנים, אבל עם הבעות פנים. לדוגמה, שימו לב כשאני מסמן עם הבעות פנים, ואז אתם תשמעו את הקול של המתורגמן. הסימן כן. כן. כן, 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 כן. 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 כן, כן, כן. אתם רואים? הבעות פנים משפיעות בעצם על הצבע של הסימן גם, על התחושה, על האווירה. מה שאני מנסה לומר בעצם, שזה העניין בסימן, וזה התפקיד של הבעות הפנים, ההנגנה, האינטונציה. התפקיד השני זה לתאר את הפעולה. כשאנחנו מדברים בעברית אנחנו צריכים להוסיף מילה. הוא הלך במהירות, הוא הלך בעדינות, מוסיפים את תיאור הפעולה. בשפת הסימנים זה מופיע בתוך הפועל עצמו. אני אתן לכם דוגמה. הסימן אופניים. הפועל לרכב. אז בעצם כשאני מוסיף הבעות פנים שונות, הוא רכב להנאתו באופניים. וכשהוא רוכב והוא מתקשה לרכוב, אז רואים בעצם את הקושי בפנים. וכשהוא רוכב ככה, גם מתקשה. דוגמה אחרת. מספריים. אני גוזר במהירות.
אוקיי? אז כל הסימנים האלה מתחברים עם הבעות הפנים. כמו בשפה הדבורה שצריך להפריד מילה. אז בעצם פה הפועל מופיע עם הפעולה בשפת הסימנים. זה הרכיב המיוחד שבשפת הסימנים באופן כללי. וכמובן שיש תפקיד דקדוקי גם. יש המון המון הבעות שיש להם דקדוק. דוגמה פשוטה. נכון שאתם שואלים שאלה, אז אתם שומעים שזה טון של שאלה, אבל מה השם שלך? בן כמה אתה? שומעים שזה צליל של שאלה. בשפת הסימנים לא, אי אפשר לדעת, צריך לראות שזו שאלה. אז איך בעצם? הגבות. שימו לב לגבות שלי. השם, מה השם שלך? אם אני לא עושה את הגבות, אז אני לא יודע שזו שאלה. עכשיו אני אעשה בלי. הנה, השם שלך מה? גבות, ברגע שהגבות למטה, אז מדגישים שזו שאלה. מה השם שלך? בן כמה אתה? איפה אתה גר? זו רק דוגמה אחת קטנה, שתבינו מה התפקיד הדקדוקי של הבעות הפנים. אז בעצם סימן האם זה מילה? כן ולא. בגלל שיש מאפיינים שונים, אבל האם זה די דומה, אבל זה מחולק לכמה חלקים שבעצם מונים כמה חלקים. שפת הסימנים הישראלית והשפה הדבורה הם אותו דבר מבחינה תחבירית, אבל לא, זה לא נכון. והראינו דוגמה קודמת עם המשפטי שאלה. ולמה בעצם התחביר הוא שונה? הרי זה ישראל, אנחנו במדינה אחת, שפה אחת, בעצם זה אמור להיות אותו דבר, אותו תחביר, אבל לא. בגלל שהערוצים הם שונים. אנשים משתמשים בשפה הדבורה, משתמשים בחוש השמיעה, ומדברים בקול, בגלל זה יש הגבלה לכמה מילים אפשר לומר באותה נשימה. מילה, עוד מילה, ועוד מילה, ועוד מילה, ועוד מילה. בעצם זה שפה ליניארית, כמו קו ישר, מילה, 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 מילה. לעומת זאת, שפת הסימנים היא בערוץ הוויזואלי, ובעצם אפשר לעשות במקביל, תדמיינו כמו תלת מימד. אני יכול לקלוט דרך הוויזואלית יותר, גם עם הבעות הפנים, גם עם קריאת השפתיים, וגם עם התנועה, עם כף יד, עם המרחב, המיקומים, אז זה יכול לקלוט יותר מידע לעומת שפה דבורה, שזה בעצם מילה, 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 מילה. אז בגלל זה זה שונה, תחבירית. אתן לכם דוגמה. בעברית, משפט פשוט. אני אגיד את המשפט הזה עכשיו בסדר של עברית, בסדר? פתחתי את התיק והופתעתי לראות הרבה כסף. זה בעברית, מילה, מילה, מילה. פתחתי את התיק והופתעתי לגלות הרבה כסף. בשפת הסימנים, שימו לב, בגלל שזה יכול להיות בתלת מימד, פתחתי את התיק, הייתי המום כמה כסף יש. הבנתם? זה נראה כאילו מצומצם מאוד, אבל זה לא מצומצם, זה פשוט מאפיינים ויזואליים בשפת הסימנים, אתה יכול לסמן את זה במקביל, כמה דברים, גם הבעות פנים, גם הידיים והתנועה, אני אגדים לכם את זה שוב. פתחתי את התיק והופתעתי לראות כמה כסף יש. אז בשפת הסימנים זה פשוט, לוקחים את התיק, פותחים אותו, וואו, כמה כסף. אוקיי? אז בעצם זה תחביר שונה. הרבה אנשים שואלים אותי, או אומרים לי, מה שאומרים להם, שפת הסימנים היא שפה מאוד דלה, שפת סימנים ישראלית, אין אפשרות לבטא המון סימנים. אז אני רוצה להסביר ולהביא את זה בשפה אחרת, למשל, בעברית לעומת אנגלית, עברית דבורה לעומת אנגלית דבורה. בעברית יש שתי מילים שונות, יש לטוס ויש לעוף, אוקיי? באנגלית אותה מילה. זה אומר שאנגלית היא שפה דלה? לא. כמובן שלא, אז קשה מאוד להשוות בין השפות, כי לפעמים ההשוואה היא לא הוגנת. בגלל שזה לא נוצר באותו זמן, ולא מאותו מקום, ויש דברים שונים שמשפיעים על השפה. יש דברים שבעצם במציאות בשפה אחת, ובשפה שונה הם לא קיימים במציאות. אז
אני בעצם מנסה לתת לכם סוג של מטאפורה. אם אני לוקח רשת של דייגים, למשל, שהיא ממש אחת שהיא צפופה מאוד, והשנייה שהיא צפופה קצת אחרת, ואנחנו מנסים לעשות השוואה, נשים אותם אחת על שנייה, אני רואה שיש חורים ביניהם, כי זה לא אותו דבר, אי אפשר להשוות. אז הרבה אומרים, שפת הסימנים אין אותו מספר מילים, אותם מספר מילים כמו בעברית. זה לא נכון. זה בגלל שאנחנו, כשמסתכלים על המילון, בתוך מילון, המילים, כל המילים, יש אותם בשפה, לא. יש מילים נפוצות, יש מילים ששימושיות ביומיום, אבל יש עוד מילים, המון המילים שקיימות. זאת אומרת, דרך לשפוט אם זה שפה דלה, למדוד אם זה שפה דלה או לא, זה בעייתי, זה לא תלוי בכמה מילים. יש מילים, לפעמים שיש מילים בשפה אחת, ובשפה שנייה אין אותה, ואני אתן אותה, למשל, בשפת הסימנים ישראלית, אני אדגים לכם. בעברית המילה חבר זה מילה אחת, ובשפת הסימנים יש שלושה סימנים שונים. תזכרו, שפת הסימנים זה שפה ויזואלית, בגלל זה זה משפיע על כמה סימנים יכולים להיות. למשל, המשמעות של חבר, חבר טוב, אפלטוני, זה כזה. משמעות של רומנטיקה, בן זוג, חבר, זה ככה. ובמשמעות של חברות בארגון או במוסד כלשהו או בגוף, זה הסימן, חבר. בעברית צריך להיות משפט שלם כדי להבין מה המילה חבר מתכוונת, אבל בשפת הסימנים זה כבר ממש בתוך הסימן, אפשר להבין למה מתכוונים. אז אני חוזר, זה חבר במובן האפלטוני, חבר במובן הרומנטי וחבר. שפת הסימנים הישראלית אי אפשר לבטא מושגים מופשטים. לכאורה זה נראה הגיוני כשאומרים את המשפט הזה, בגלל שאם חושבים על שפה ויזואלית, אז אנחנו אומרים, אוקיי, היא מוגבלת בכמה אפשר לראות וכמה אפשר לצייר או לפשט, אבל האמת שזה לא נכון, בגלל שאדם שרוצה להעביר מסר, אז מה הוא עושה? הוא משתמש בעצם בסמלים, בסימבוליות. יש דברים שאפשר לראות אותם ולזהות ולתפוס, ויש דברים שאי אפשר לראות ולתפוס אותם. לדוגמה, אני אדגים לכם סימנים שקופים וסימנים שהם בעצם כמו תמונה. חתול, כשאני מסמן, ישר מבינים שזה זה, בגלל שיש איזה היגיון ויזואלי גם, חתול. בגלל השפם של החתול. כוס, הגיוני, נכון? כוס. זה בעצם נראה מבחינה ויזואלית, אבל יש הרבה סימנים שהם פחות שקופים, כלומר, יותר קשה להבין אותם. לדוגמה, לשאול, זאת אומרת, אם אתם רוצים לדעת את הסימן המדויק, איך מסמנים, ואת התבנית קפה, אז צריכים לראות במילון שפת הסימנים, או ללמוד בקורס שפת הסימנים, או לפגוש אדם חירש ולשאול אותו, אפרופו לשאול, כדי לדעת את הסימן המדויק. כואב. ועכשיו, עוד שני סימנים שבכלל לא ברורים, ולמה מסמנים אותם ככה בכלל. אופי, עם האצבע ככה, לא ברור למה, מה הסימן אופי, ונקי, נקי, למה נקי? זה סימנים שהם לא בעצם לא שקופים, אין להם אופי ויזואלי חזק. בשפה דבורה יש מילים שאנחנו יכולים להבין את הסיבה מאיפה זה נובע, ויש מילים שאנחנו גם לא יודעים מה הסיבה שבחרו דווקא את המילה הזאת. לדוגמה המילה בקבוק, בקבוק, בגלל הצליל של הבקבוק, או הפתיחה, הפקק עצמו, שזה שומעים את זה, אז אולי זה בעצם הצליל, אבל הרבה מילים בעברית אין להם הקשר לצליל, פשוט נקבע שזאת המילה. טוב, אז זה בעצם היה ממש טעימה קטנה